מהחוויה של הנפרדות לחוויה של האחדות, תהליך לדוגמה של תכליתיות. אתה אומר, רגע, אבל מה התכלית שאני פונה לכם? כדי שיהיה לאכול, אז לא משנה. זאת אומרת, ההסתכלות על התכלית של הנפרדות מובילה אותך לחוויה של אחדות, לדוגמה, כנראה בכל דבר אחר, נכון? התהליך הזה, שהוא נכון, הוא נכון גם לגבי כל המערכת כולה. אם אתה כל כולך תבין בדיוק מה אתה רוצה, כאילו אם תצליח לקחת את כל הרצונות שלך לחבר אותם לדבר אחד, ותשאל את עצמך מה התכלית שלו, הוא יכבה. זה הכל. אני רוצה להראות לכם שהתהליך הכיבוי של הנפרדות, הבריחה לאחדות, הוא תהליך שכל אחד משתמש בו ביום יום. כשאתה יש לך פקק, ואתה ברכב, ואתה כזה לחוץ, אתה אומר, בוא נפנה פה ימינה. זה גם סוג של, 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 של משהו שאתה בורח מהקונפליקט, על ידי חשיבה תכליתית. אתה אומר, רגע, מה התכלית? אני צריך להגיע לשם, טוב, אז אני אשם מכאן. או נגיד שאתה לא יכול להגיע, אז אתה בורח על ידי, רגע, מה התכלית? טוב, אז נדבר איתו בטלפון. אתה מבין? אתה כאילו עובר מחוויה של נפרדות לחוויה של אחדות. עכשיו זה ביום-יום, כל אחד ואחד, היה לו 100,000 מקרים מאז שהוא נולד עד היום, שהוא היה בחוויה של נפרדות, ואז הוא עשה תהליך מחשבתי כלשהו, שהעביר אותו מהנפרדות לאחדות. תמיד, כאילו, שחרר אותו מההפרדה של הטוב רע. כל מה שאני מגלה, זה שאם תעשה את זה על הכל, אתה תשתחרר מכל החוויה, גם של אני, לא אני, הכל. אז כל בחירה, יש לנו שלב של... הרגע של הבחירה, זאת האחדות. לא, הבחירה זה עדיין להאחז. לא, אם אני... אחדות זה לא קשור למה את בוחרת. לא, אחדות זה לא קשור למה את בוחרת. אחדות זה קשור למה את חובה. תתרכזי, כן, כן. אחדות זה לא... תראי, כשאת מתלבטת מה לבחור, את בנפרדות. אוקיי. זאת אומרת, כשאת בוחרת, את בנפרדות. את בוחרת את זה ולא את זה. את רוצה את זה ולא את זה, זה גם נפרדות. ברגע שבחרתי, יש לי מין חוויה של... מימוש התכלית, לא, אבל זה לא אחדות. אחדות זה החוויה שזה לא משנה לי, שזה אחד, שלא מפרידה בין הצורה הזאת לצורה הזאת. איפה זה מופיע בדוגמה שנתת? רגע, שנייה, שנייה. עד עכשיו יש לך התלבטות בחיים, איזה נעליים לקנות דוגמה, בסדר? ואת לא יודעת, ואת מתלבטת, זה או זה, זה או זה, ויש לך כבר ראש, זה משגע אותך, ואז אתה אומר, אבל מה זה משנה? אז את קונת אחד מהם. אבל את קונת אחד מהם לא מתוך ביוס, אלא השאלה מה בתוכך קורה, האם באמת בתוך אחד חובה שזה לא משנה ואת מרוצה, או שאת עדיין חובה לא, אבל למה לא קנית תראו, למה לא קנית? לא, אם אני בחרתי באותו רדע, אבל היא שלמה עם זה, זהו. אני מכיר את המושג שלמה עם זה, לא, לא. שלמה עם זה, זה לא טוב. אז מה אני אגיד? אני התרגזית. פשוט זה קרה לי. התרגזית. אני בחרתי ואני שלמה עם זה, תסתכלי. אני בחרתי ואני שלמה עם זה, זה לא מספיק טוב. כי מה אמרת? אמרת, אני שלמה עם זה, עם הבחירה שלי. אני שלמה עם זה שאני בנפרדות הזאת ולא בנפרדות הזאת. לא, זה עדיין נפרדות. אז איך אני יכולה להביא? אחדות זה משהו אחר. אחדות זה מקום שאני מבינה שזה לא משנה. אני לא שלמה עם זה, זה פשוט לא משנה. מבינה את ההבדל בין זה לא משנה לי לבין אני שלמה עם זה? שני דברים שונים. אוקיי, אבל רגע. רק שאתה לא משנה. רגע, רק שאתה לא משנה. כי זה לא משנה כלום. אוקיי, יפה. כלום. רגע, תעצרי, תעצרי, חכי. איזה מודע שלחתי לה... חכי, חכי, שם, שנייה, עכשיו עשתה כלום. כשבן אדם אומר, אני שלם עם זה, הוא אף לא באמת שלם עם זה, כי תמיד בראש יש לו את האופציה השנייה. כשהוא אומר, זה לא משנה לי, אז אם זה באמת לא משנה לו, אז הוא באמת שלם עם זה. רק אז הוא שלם עם זה. שלם עם זה לא אפשרי. את לא יכולה להיות שלם עם שום דבר בחיים, כי כל דבר יש לו חיסרון. את יכולה להגיד, אני מוכנה להסתפק בזה, אבל להגיד, אני שלמה עם זה, זה אין דבר כזה. כל דבר בעולם יש לו חיסרון, לא משנה איך צורבי את זה. לכן את לא באמת יכולה להגיד אני שלמה עם זה, שלמה וזה זה שני דברים הפוכים, שלמה זה שלמות וזה זה צמצום. אני שלמה עם זה במשחק. זה לא שלמות אמיתית, כן, אבל שלמות אמיתית מזה, איך מזה את יכולה לחכות שלמות אמיתית? לא. לא, בו זמנית, אתה גם בידיעה. זה בפשיטות, שמישהו אומר אני שלם עם זה, לא. הוא מתכוון להגיד אני חווה שלמות למרות שיש רק את זה. בסדר, זה אין דבר כזה. כי אתה לא יכול לחוות שלמות על שום צורה בעולם. כל צורה חסרה את כל שאר הצורות. אלא אם כן, אתה מבין שזה לא משנה הצורה. רק אז אתה יכול להיות שלם עם זה, אבל גם עם כל דבר אחר. אבל אז אתה כבר לא שלם עם זה, אתה שלם, בלי קשר לזה או זה. אם אתה אומר, אני שלם עם הבחירה שלי, זה מה שאתה לא באמת שלם. אז איך אתה אומר לבטא את זה? אז במילים, אז מה המילה? לא, אז לא יגיד במילים, הבנה. זה גם בסדר גמור שתגיד אין לא שלמה עם זה. בסדר גמור, תגיד, אני לדוגמה,
לא שלם עם הרבה דברים. אז מה אני בא עם זה? לא שלם עם זה, מה הבעיה? לא חייב להיות שלם עם הכל. אבל אם בן אדם שואב אותי טוב, מה לעשות? אני לא שלם עם הכל ולא טוב, אני רוצה להיות שלם עם הכל. משהו מציק לי בחיים ולא מתאים לי שהוא מציק לי מה לעשות. אני אומר, תקשיב, יש אפשרות לחבות. אתה יודע לך שזה משחק, אתה יודע לך שזה, ואני מסביר את זה ברמה הכללית. עכשיו, מה אני בא לומר? התהליך הזה שאת עוברת מחווה של נפרדות לחווה של אחדות, זה הבנת אותו? שראיתי לך דוגמה. התהליך הזה, אם תביני, עכשיו יש כמו 100 כאלה, 1,000 כאלה, אתה יכולה למצוא 1,000 דוגמאות. אם תחפשי את המכנה המשותף שלהם, את התהליך, את הנוסחה, ותסמי אותה על כל החיים, אז זה בעצם הכפתור שתוכל לעשות כיבוי לכל הבעיות. ב-100% זה עובר. זה לא קשור לוויתור? מה הקשר לוויתור? למילה ויתור? ויתור, לא, זה הפוך מוויתור. למה זה הפוך מוויתור? ויתור, זה בן אדם, זה טוב, זה רע, אני מוותר על הטוב, ומוכן להתפשר. אני כוויתור. כשאת חושבת שהצורה הזאת יותר טובה מהצורה הזאת, אז את מוותרת על זה למען זה. אנחנו לא מדברים על ויתור, אנחנו מדברים על מקום שבו את לא רואה את הצורה. שאת נמצאת בפרספקטיבה שבה אין הבדל בין שתי הצורות. אז את לא מוותרת. אלוהים נגיד מוותר, נקרא דומה, נגיד שאת אלוהים. תתרכזי. נגיד שאת עושה פה עץ, את מוותרת על זה שלא יהיה פה ירח? לא. אני מוותרת על זה שאין... בפועל את כן מוותרת. אני מוותרת על זה שבקרקע הזאת כבר אין משהו אחר. כן, כן. השאלה מזה אתם מסתכלים על זה. אם את מסתכלת מהצד שזה פה וזה שם, שזה נפרד, אז כל דבר הוא ויתור על דבר אחר. גם אלוהים ויתר על זה שהוא... אלוהים ויתר על זה שרק הוא יהיה קיים, כדי שעוד יהיו קיימים. אבל מצד שני הוא לא באמת ויתר. כי מבחינתו זה אחד, אז הוא לא ויתר. הוא גם עכשיו זה כמו קודם. לא, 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 תתרכזי. אלוהים כביכול ויתר על זה שרק הוא יהיה קיים, ואז הוא עושה שגם את תהיה קיימת. זה שאת קיימת זה ויתור של אלוהים. אלוהים ויתר אמר טוב שתהיה קיימת. Okay. עכשיו, הוא ויתר, אבל הוא ויתר מלכתחילה, כי הוא בחר לוותר. עכשיו הוא המציא את הוויתור, והוא גם יכול להפסיק את הוויתור. אבל הרעיון הוא שמצד אלוהים הוא לא מוותר, כי מצידו, למרות שאת בטוחה שאת זה לא הוא, ושזה שניים שונים, מבחינתו, את והוא זה אחד. הוא אחד, רק אחד. אז על מה אני צריכה לוותר בעצם? לא צריכה לוותר על כלום, קודם כל תביני ש... כדי להגיע אליו, כדי להרגיש אותו, סליחה. אני אגיד לך מה שאמרתי לך קודם, ותן זה. אנחנו מדברים מושגים אחרים, זה שונה ממה שאת מכירה. אף פעם לא שמעת שאמרתי לך שאת צריכה לוותר על משהו, גם לא תשמעי את זה. זה קונספט, תראי. את שואלת על מה אני צריכה לוותר. כי את בראש כבר סיפרו לך צריך לוותר על משהו. והיא צריכה לשאול במקום על מה אני צריכה לוותר, לוותר, תחשבי דף חדש, תשאלי, האם אני צריכה לוותר? זאת אומרת, את לא צריכה לוותר, צריכה להבין. אל תוותר על שום דבר בעולם, לא על האגו, לא רצון לתל, לא ממש, אל תוותר על שום דבר, רק תביני, אם תביני שהכל אחד, את לא ויתרת על כלום ויש לך הכל. אני לא צריכה לוותר, לא צריכה לשנות, לא צריכה לעשות, לא צריכה להפסיק לעשות, לא צריכה כלום. אם תשבי עם עצמך, תנסי להבין למה, יהיה לך מסודר בראש התמונה, אז תחווי שזה יהיה אחד. לא צריך לוותר על שום דבר. ואת? את קיבלת תשובה? אני לא אשאיר איתך. יחסים? לא, מה לא, כי מה הבנת ונוסיף משהו להבנת. מה כן הבנת? הבנתי שיש תהליך ברמה השכלית שאני אמורה כל פעם לחשוב אותו עוד ועוד ועוד. אם את רוצה, את לא חייבת. אני רוצה, אז כאן אני עושה את זה ממה שאני מבינה. וזה גם עובד לך. על כל מה שעשית ושאלת מה התכלית, זה יגיע אותך, זה לא משנה לך נפרדות. נכון? תכלית, סגן, נכון? כן, עכשיו, השאלה שאני נשאלת בה, היא כבר מעבר, שאתה טוען שככל שמתרחבים בהבנה הזאת, אז מגיעים להבנה או לחוויה, שאתה בכלל עושה ש... שהגשם עכשיו ירד וכו' לכל, שאתה אומר שזאת חוויה קטנה. נכון. איך זה קשור, את שואלת? זה מה שאת לא מבינה? אתה הבנת מה היא שאלה? היא שואלת איך התהליך הזה מוביל אותך בסוף לחווה שאתה זה שמוריד את הגשם. ושזה בכלל חוויה קטנה, ואחר זה חווה יותר גדולה, בסדר? שהכל אחד. ובכלל אני רוצה את זה. רוצה את זה ש... לחוות דבר כזה, כי מן האמת לחוות ש... שהגשם יורד, למה שאני אחווה ש... תקשיבי, תקשיבי, את לא צריכה לרצות כלום. תצמדי למה שאת רוצה. אני רק מוסיף לך עוד מידע. אני אומר לך, אם לא מחדר אליי לך גשם ולא תדעי מה לעשות, ותתחילי לקלל את הגשם, אני אומר לך מה הפתרון, זה הכל, לא מעבר לכך. אתה אומר, מלמד, תגיע לחוויה.
שאני אחווה בכלל שאני זו שקובע... אבל אני מסביר לך איך, אם כל דבר תשאלי צריך מה הסיבה שאני רוצה, ותלכי עם זה עד הסוף, בסוף תגלי שאת זאת שרוצה שירד הגשם. את לא מבינה את הקשר, הקשר, איך הקשר, נכון? אז בסדר, הייתה לי גם התנוצצות רצינית, הרבה כאלה שגם חוויתי פעם שאני באמת מורידה עכשיו את הגשם. אוקיי. כן, כן, נו, אבל בסדר. אוקיי, אבל בלי לקחת את סופי. אבל באמצעות הדמיון את חווית את זה, כן. את יודעים מה? כנראה באמצעות הבנה. אבל זה השאלה שלך, כשאת חווית שאת זאת שמורידה את הגשם, מה את חווית שאת בגוף הזה מורידה את הגשם, או שחווית אני אחר? לא, לא קשור לגוף. חווית שאת מישהו אחר שהוא מושך. כאילו, אני שלך היה בפוזיציה של זה שמוריד את הגשם. והוא היה גם גשם עצמו. בסדר, נכון, נכון, תלוי מה זה, יש בזה כל מיני רבדים. בסדר, אבל ביום-יום, כשאני לא בחוויה, אני לא יודעת, זה פשוט קונפליקט שם, זה לא... נכון, ברור שיש קונפליקט שם. בן אדם נמצא בשעת בתוך חלום, הוא לא משהו בחלום, אז יש לו מלא בעיות. אבל אם היית מבינה, כמו שברור לך שזה שולחן, ברור לך שם בחלום. ברור לך, אין לך אפשרות יותר שזה, אין בחלום. שאני יכולה להחזיק את התודעה הזאת, אתה אומר כל הזמן. אם היה ברור לך פעם אחת שאת בחלום, אז עכשיו נכניס שם לזכור את זה. ולשמחתך הגדולה, העולם מזכיר לך. כל פעם שאת מקבלת את צ'אפ חם מישהו, נמאס לך מפה, אז בראש שלך כבר עובר את תהליך של... אני אסביר לך משהו בפרקטיקה. בן אדם מיישם את מה שהוא חושב שעוזר לו. עכשיו נגיד שאתה, כל פעם שחלב איתך רגל, אתה עושה משהו, אז פתאום מגלים לך שיש פתרון חדש. ואתה מנסה והוא רואה שהוא טוב, אז אינסטנקטיבית, כל פעם שחלב רגל, אתה תעשה את הפתרון החדש. אם פעם אחת, תפתרי את הבעיות שלך באמצעות ההבנה שהכל אחד, מאותו רגע ואילך, כל פעם שיהיה לך בעיה, אתה אינסטנקטיבית, תפתרי את זה באמצעות ההבנה שהכל אחד. כמו כל דבר בחיים, שאת אינסטנקטיבית פועלת לפי ההבנה שלך. אם פעם אחת תביני את המנגנון הזה על בוריו, היום לדוגמה, נגיד שיש בעיות שהיו לך ופתרת אותן, התבונן ופתרת אותן. מה יקרה בבעיות אלך זהו עוד פעם? פשוט תעברי עוד פעם את אותו תהליך ותפתרי ויפתר לך עוד פעם לפי אותו תהליך שכבר פתרת. עכשיו אם תצליחי, עכשיו מה שקורה זה שבדורך את יודעת שזה משחק ולכן טוב לך פה, לא משחק לך פה. אבל אם יש דברים שמציק לך פה, ולכן לא אכפת לך להבין את מה שאני אומר עד הסוף, אבל אם משהו מציק לך, אז אני מגלה לך מה פתאום מזכיר לך. ואם תעשי את זה וזה יעבוד לך פעם אחת על הכל, אז אינסטנקטיבית כל פעם שתהיה לך בעיה, תברכי לפתרון הזה. רגע, רגע, מה הבנת? אני הבנתי שאם אני פעם אחת יחווה את זה, או יבין את זה ב-100%, לא רק עוד הבנה שמתווספת, ב-100%, את זה כל פעם יפתור לי... אינסטנקטיבית, כמו שאת רגילה ללכת לאכול כשאת רעבה, כל פעם שיהיה לך איזה בעד, אינסטנקטיבית זה זכיר לך. אני לא כל כך אוהבת את המילה תברכי לשם. מה זה תברכי? לא תברכי, תלכי, תצעדי, את לא חייבת לברוח. כן, או תזכרי, בסדר. כן, זה לא באמת תברכי. מה זה תברכי? נגיד שאת משחק במשחק. ברגע שאני חווה את הבעיה, לדוגמה, אני רוצה באותו זמן כבר להיות בזיכרון הזה, לא שאני אצטרך אחרי זה להזכיר לעצמי. אם היית בידיעה הזאת, אז היית בחוויה הזאת תוך כדי. מה הכוונה? אני אסביר לך. כשאת, מבחינתך, אני אסביר את זה, והסברתי את זה פעם, אסביר את זה עוד פעם, אוקיי? תנסו להתרכז. כשאתה אומר את המילה שולחן, אתה מתכוון למשהו שנמצא מחוץ עליך. אתה אומר, זה אני, כל זה דברים מחוץ עליך, הילדים שלי, הבית שלי, כל זה אני וזה בחוץ, בסדר? עכשיו, נגיד שעכשיו אני אלמד אותך את הדבר הכי מעניין בעולם, לא אני, מישהו ילמד אותך, נגיד מה ילמד אותך, אני אומר לך, נגיד מה קורה בסין. אוקיי, הידיעה הזאת, היא לא שינתה אותך, זאת אומרת, זה עדיין אני ושם זה סין. שאתה יכול לספר על זה הרצאה שלמה, אבל אתה מדבר על משהו שנמצא אחריך, כאילו מחוץ עליך. יש אותי, זה אני, ויש גם סיפורים, וסיפורים, ותיאוריות ועניינים. אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על הבנה, שהיא תגרום לך שכל פעם שאת אומרת את המילה אני, את תגידי את המילה אני, את תחווי את זה אחרת את האני שלך. זה לא משהו שאומר שאת, מבחינתך, אני מורידה את הגשם, זה תיאוריה. יש אני פה,
ויש תיאוריה שלי אדמה שאני מורידה את הגשם. עכשיו אני צריכה להיזכר, רגע, נזכרתי, כן, הוא אמר, מה הוא אמר בהרצאה? אני מורידה את הגשם, טוב, אני מורידה את הגשם, אוקיי? זה לא עובד, כי את צריכה להיזכר בזה, זה דורש לך מאמץ, אני צריכה פתאום להיזכר, כן להיזכר, נכון? כי מבחינתכם, כל מה שאני מדבר, זה נמצא בחוץ, זה איפשהו שם, יש איזו תיאוריה, אני רוצה להביא אותך להבנה, שכשאתה תגיד אני, שזה הדבר הראשון, החוויה הראשונה שלך זה חוויית האני. החוויה הזאת תהיה שונה עבורך. תמיד, תמיד היא שונה עבורך. שונה למה? לזה שאת חווה שאני זה הכל אחד, אלוהים, גוף. תודעה, גוף. ומתוך זה את מדברת. כשאת אומרת אני רוצה לאכול, כשאת אומרת אני, אתה זוכר את כל הרצף. תמיד אתה זוכר את זה, זה לא שאתה רק אמרה לך, אתה... גם ככה אתה זוכר את כל הזמן. לא, אבל נגיד שאת אומרת עכשיו, נגיד אומרת למישהו, תקשיב, אני רוצה לעבור פה. אוקיי. כשאת אומרת אני, את מתכוונת שזה הכל אחד, שממנו יש אלוהים, שממנו יש את התודעה שלך, שממנו יש את הגוף שלך, שהוא רוצה להזיז את הרכב. את ככה, כאילו את אומרת את זה ככה בחוויה הזאת, אני שואל, את מבינה מה אני שואל? לא ממש. את אומרת עכשיו למישהו, תזיז את הרכב. כן. מה את מתכוונת? שאת רוצה שהוא יזיז את הרכב, נכון? כן. עכשיו, כשאת אומרת לו, אני רוצה שהוא יזיז את הרכב, אני מתכוונת שזה אלוהים אומר שהוא דרכך שהוא יזיז את הרכב? לא. את חווה את 24 שעות בחלום בשנה, את לא יודעת מישהו תזיז את הרכב, את בחוויה הזאת? לא. לא. עכשיו, רבי, יש ידיעה, הבנה, כל ההבנות שאנחנו מדברים עליהן, הן הבנות שנמצאות אחרי האני. יותר קל לי שמישהו אומר לי, זאת אומרת, לזכור את זה מהצד שלי, כשאני אומרת, יותר קשה לי מאשר כשמישהו אומר, כשמישהו מתכוון אליי. אז אני כן. אז אני יותר זוכר. אני אסביר לכם הפעם. כל הידיעות שכל אחד ואחד יודע, הן ידיעות חיצוניות לו. יש אותי ויש את מה שאני יודע. בסדר? זה לא קשור אליי. יש אני קיים ויש עוד דברים נוספים. יש עוד תיאוריות, יש אלוהים, יש גשם, יש סיפורים. אוקיי? יש הבנה אחת שהיא משנה לך את החוויה שאתה חווה את האני שלך. שכשאתה מרגיש שאתה קיים, אתה מרגיש משהו אחר. אתה לא מרגיש אני רק הגוף הזה. לא מהאני קדימה, אלא מאחור. כן, זה כאילו, זה כאילו מישהו אחר אומר אני. נכון, אני רוצה... רגע, וכשאתה מבין את זה, אז כשאתה ממשיך להגיד אני, זה אני אחר. אבל זה לא... רגע, אז ממילא גם השולחן אחר, הרוצה אחר, הכועס אחר, הכל אחר. שבוע שעבר היה לי יום וחצי שחוויתי שאני זה שמאחורה. כאילו, אני הנפרדת לא הייתה שמה. גם שוחחתי עם חברה וניסיתי להסביר לך שאני לא מדברת מהאני הנפרד, המצומצם. אני לא מדברת מהאני הנפרד, אני מדברת משם. משהו דיבר דרך ה... תתרכזי, אני רוצה לחדד לך. חדד, שנייה. יש בן אדם אומר, אני שבוע שלם חוויתי שאני חתול, דוגמה, אוקיי? החתול חווה שהוא חתול? לא, הוא חתול. כשאת חווית שאת אלוהים, את חווית שאני חווה שאני אלוהים. את ידע, כאילו, זה היה לך חידוק, כאילו זה היה לך... את מבינה מה אני אומר? החתול, הוא לא חווה שהוא חתול, לא, הוא לא חתול. לא הייתה חוויה שאני חווה שאני אלוהים. הייתה חוויה ש... רגע, אני רוצה לחדד. לא, אני אומר, בוא נחדד. יש בן אדם שאומר... אבל זה לא בינארי, זה לא שקרה שלו. רגע, שנייה, נכון, שנייה. כי זה היה נפרד ממך עדיין, שנייה. בן אדם עכשיו נגיד הולך ומסתכל על החתול ערב בוקר וצהריים, כל יום, כל היום, קורא ספרים על חתולים וזה וזה, בסוף הוא ירגיש שהוא חתול, בסדר? אבל החתול, ואז כשהוא ישמע מיהו, הוא יגיב כמו חתול, בסדר? אבל החתול... הוא לא, עדיין זה שונה. כי החתול הוא לא מתאמץ להיות חתול. שהחתול לא אומר למישהו, אתה יודע, אני חווה שאני חתול. לא, הוא לא, מה זאת אומרת, אני חווה שאני חתול? כאילו, ברור שאני, כאילו, הוא לא מבין אפילו מה אתה מדבר, כאילו, הוא חתול. מה אתה רוצה לנו בכלל? אתן לך דוגמה. אתה יכול לדמיין, נגיד שאתה זמין, אוקיי? ולהתחיל להיכנס לראש שלו, וזה וזה וזה, עד שכשגידו את השם שלו, אתה תחשוב שדיברו אליך. אבל הוא שקוראים את השם שלו, מדברים אליו. זה לא שאתה, אתה מבין את הכוונה? עכשיו, את אומרת, אני חוויתי שאני זה אלוהים. לא, אלוהים לא חווה
כאילו זה... לא, דיברתי כבר... לא, אני רוצה רק לחדד. לא, ביטלתי את זה נכון. אוקיי. הייתה חוויה שמשהו שהוא לא העני המצומצם קיים. אבל את חווית את זה שזה קורה דרכך? מה את חווית? את עדיין חווית שיש את גם כן בנוסף על ה... לא. מה כן חווית? שיש משהו ש... את תתרגשי, גם אם לא חווית, מספיק שבעל פית האחוז חווית שזה גם את וגם זה, זה מספיק שזה לא יהיה אמת. כן, זה היה ככה גם. לא, אני אומר, מספיק. גם אם 99% חווית שאת זה לי מצור ושכחת שאת בן אדם, נגיד ששכחת שאת בן אדם, אוקיי? כי אם את אומרת, אני זוכרת שאני בן אדם דרך אלוהים, אז לא, אלוהים הוא אלוהים, הוא לא זוכר, תעשה אוקיי עכשיו. אבל מספיק שבאחוז אחד קטן, את היית בחוויה של אני וגם אלוהים, אז את לא היית רק אלוהים. להיות רק אלוהים זה דבר אחר. את רק אלוהים. שאת רק אלוהים זה לא, זה משהו אחר. איך אתה יכול להסביר? רגע, שנייה, קודם כל שתביני אם היית שם או לא היית שם. מבינה אותה? אז היה חלק קטן... יפה, אז לא היית שם. את יכולה לעשות לעצמך דימי מודרך אחד מאחר שאת אלוהים? ולחבות שאת... רגע, שנייה. לא אמרתי שעשית, אומר בעיקרון. בן אדם יכול לעשות לעצמו דימי מודרך אחד מאחר שהוא אלוהים, בסוף הוא יחווה שהוא אלוהים, בסדר? הוא יכול למלא את עצמו בחוויה הזאת שהוא אלוהים, אבל... בסוף, בתוכו, כל החוויה הזאת נשענת על התודעה שלו עצמו. בסוף זה כי הוא, זה תלוי בו החוויה שהוא אלוהים. אלוהים הוא פשוט אלוהים. אלוהים הוא פשוט אלוהים. הוא אלוהים, הוא לא צריך, טוב, בוא נזכיר את מי שאני אלוהים. הוא אלוהים. אני לא אפשר להגיד איזה שהיא זוכרת את הסימן שלא הייתה בזה? לא, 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 לא נכנסתי לזה, אז אוקיי. אבל תוך כדי הוא מודע גם שהוא קיים לכל הדברים המצומצמים. את לא, לא נכון. לא נכון, מה את יודעת, מה הוא יודע? זה לא נכון. אני רוצה להגיד לך עוד דבר. גם החוויה שלך שחווית שאת אלוהים, לצורך, נגיד שחווית שאת אלוהים, דוגמה, אוקיי, זה לא באמת הראשון. לא הראשון, לא. בסדר, הראשון. שם אין חוויה בכלל. חכי לראשון. אבל הוא אלוהים, תביני. גם כשאת חווית שאת אלוהים, קודם כל השאלה, נגיד שכמה אנשים... חוותה אולי את הסגן. שנייה. ואז פיתרו אותם, כל הכנסת. שנייה. גם את חווה שאת אלוהים, הוא יחווה. כל אחד חווה אלוהים אחר. מה ידעת על אלוהים? לדוגמה, ניתן לך דוגמה. כשאת חווית דוגמה, אני מורידה את הגשם, נגיד. איפה חווית שאת נמצאת? לא הייתי. לא הייתי בגוף? כי אלוהים נגיד שמוריד את הגשם, הוא נמצא מחוץ למקום. את חווית שכל המקום בתוכך? לא. לא, אז אפילו אלוהים, אפילו על הסגן לא היית. אפילו הסגן. אלוהים, כשאנחנו מדברים עליו, הוא מחוץ למקום, ומחוץ, רגע שנייה, ומחוץ לזמן, לא, זה לא הראשון. לא, זה לא הראשון, זה הסגן. הראשון שזה מתחבר, שזה אחד, שאתה לא יודע שאתה קיים אפילו. קשה להבין את זה, אבל תתרגזי. אלוהים הראשון הבסיסי, סתם המהות של המציאות, היא מחוץ לכל המקום, מחוץ לכל הזמן. מה זה אומר? שהמקום בתוכה, בתוכה, לשתי בתוך המקום, שהמקום בתוכה, ושהזמן בתוכו. ברור שאתה רבי נחמן מקום, מה זה מקום בתוכי? רבי נחמן אומר, מישהו פעם אמר לרבי נחמן, תקשיב, לא מתאים לי פה בבית, יש לי בעוד בבית, מה לעשות, יש פה שכנים בעייתיים. אז רבי נחמן אמר, כשיש לאדם לב, לא שייך אצלו מקום. כי הוא מקומו של עולם ואין העולם מקום. מה זאת אומרת? אם היה לך לב, כאילו אם היית איש אמת, אם היה לך לב נקי, לא היה שייך שתגיד, זה מקום שלי, זה לא מקום שלי, כי המקום בתוכך בכלל. אתה קשה לך, אתה מדמיין שאתה בתוך החדר, נכון? שאתה אומר, אני, אתה חווה, אני בתוך. אתה לא חווה שהמקום בתוכך. זה הכל הפוך. נכון. אז אני מסביר לך פעם שתבין מה זה בכלל נקרא להגיד, חוויתי שאני אלוהים שמוריד את הגשם. את חווית שאת מורידה את הגשם, את חווית שאת אלוהים, אלוהים של הסיפור. יש מישהו שמתכנן להוריד את הגשם, וזו המשלה מאוד נמוכה. האלוהים שאנחנו מדברים עליו, שהוא עדיין לא הראשון, זה מי שמהווה את הגשם. הוא לא מוריד את הגשם, הוא מהווה את הכל. לא קשור לגשם, הוא מהווה את המקום, את הזמן. מהווה את הכל. וזה עדיין אלוהים הנמוך. כי מעליו יש את ההבנה שזה אחד. שאין שום תודעה, שזה אחד לגמרי.
מבינה? אני מוריד את הגשם, וזה חוויתי שאני אלוהים בסיפור של אדם הראשון. עכשיו מחליטה להוריד את הגשם, ואת לא יודעת, החוויה הייתה שהחלה מושלמת ורצון מושלם של מה שקורה. זה סוג של התנוצצות, זה לא הדבר המקורי עצמו. ההוויה שמהווה את העולם היא לא חובה שעכשיו יש פה גשם. כאילו, יותר מאשר שהיא חובה משהו אחר. זה חוויה אחרת, היה לך... לא, בסדר, זה חוויה, אין לי בעיה, זה... רגע, אבל אני אומר משהו אחר, שאם החוויה הזאת תהיה אמיתית, אז יבוא מצב שבו כשתגידי אני, ותתכווני אלייך כאילו לצמצום, את האני הזה עצמו תחווי אחרת. שכשתדברי עם מישהו, תדעי, תזכרי שזה עכשיו בתוך התודעה שלך כאלוהים. בו זמנית. זה לא סותר, מה? כן, בו זמנית. מה הבעיה בו זמנית? עכשיו משחקת עם מישהו בתיאטרון. נגיד, השחקן בקולנוע, עומדים לו עם הראש לראות, אז הוא כאילו עושה את כל התסמינים של הפחד, אבל הוא גם זוכר שזה, הוא לא קם ובורח, למה? הוא זוכר שזה משחק, בו זמנית, גם וגם.